אתם יודעים, החצי השני של כף החיים יורד היה חלק ב', זה הוא כתב את זה. והוא פשוט, מה שקורה שהוא נפטר על כף החיים, שהוא היה ממש באמצע הספר, בסימן קופיות ג', ואז הם ביקשו להשלים את הספר, אז הוא השלים את זה עד קופיות ת'. הנכד של המחבר של הכף החיים פנה אליו, הוא היה זברך צעיר, הוא כתב, יש פה דברים נפלאים, ממש דברים מעניינים מאוד, ברמה גבוהה מאוד, בענייני איסור ויתר, דברים יפים מאוד. רבי סלמן חוגי עבודי, שהיה בדין בבגדד, ואחר כך עלה לארץ, והיה חבר בדין הגדול. אתם מכירים כולכם את הסיפור שאני סיפרתי עליו עם אבא שלי כשהיה ילד קטן. אני אספר לכם, אני סיפרתי את זה בהרבה מקומות, לא יודע אם פה סיפרתי. אני אספר לכם, סיפור ששמעתי מפי אבא שלי. סיפור ששמעתי את זה מפיו, אתם יודעים יש כל מיני סיפורים סתם אלף לילה ולילה. אבל מה שראיתי בעיניים שלי, מה ששמעתי באוזניי, רק זה אני רגיל לספר. מעשה שהיה כך היה. סבא שלי עליו השלום, רבי יעקב, היה אדם צדיק, ורוב, אולי כמעט כל ימיו, חי בעוני. היה ממש איש עני. עכשיו, כשאבא שלי היה בן 3, הוא עלה לארץ, הוא היה בן הבכור שלו, עלה לארץ, ואז כל שנה נולד לו עוד ילד ועוד ילד, ולא היה לו פרנסה. ואז כשאבא שלי היה בן 10, הוא התייאש. הוא היה בעצמו יתום. מי שגידל אותו, את הסבא שלי, היה הסבא שלו. אז הוא החליט שהוא חוזר לבגדד, מירושלים, נוסע לבגדד, ומנסה א' למצוא שם פרנסה, ב' לבקר את הסבא שלו. דרך אגב, אחי הגאון הרב אברהם, סיפר שגם הוא מכיר את הדברים הללו, את הסיפור הזה. בקיצור, הוא נסע לבגדד, היה לו הבן שלו הבכור, אבא שלי, היה בן 10. אז הוא לקח אותו איתו לבגדד. נסעו לבגדד. טוב, באו לבגדד, שם אין בית ספר, אין תלמוד תורה. בירושלים היה תלמוד תורה בני ציון. בגדד לא היה תלמוד תורה, והיה בית ספר של אליאנס, שזה אנטי דתי. אז טוב, מה עשה אבא שלי? הלך לבית כנסת, שם היה בית כנסת בית זלחה. הבית כנסת של הבן איש חי, ששם הוא התפלל ונתן שיעורים. כל שבת נותנים שם שיעור הבן איש. הוא בא לשם, הוא ראה 10 בנים בגדדים זקנים, יושבים סביב השולחן, ולומדים גמרא, שיעור גמרא ביחד. לקח גמרא מהארון, והתחיל להסתכל מה הם לומדים. לומדו גמרא, הגיעו לתוספות, ואז הוא אמר, קם אמר לו לשם להסביר, לא, אתה לא מסביר נכון את התוספות. אז הוא אמר לו, תשתוק, חצו. אז השני אמר לו, למה אתה משתוק? בוא נשמע מי יש את הילד להגיד. כן? למה אתה אמרת שזה לא נכון? אז הוא כאילו להסביר את זה. מה? לא ככה. אני לא התכוונה ככה. מה אם אתה עושה שאני אתה אמרת ככה? זה הפירוש. מסתכלים באמת. אני צודק. טוב, ואז הוא אומר, תוך יום יומיים, הוא הפך להיות המגיד של הממשלה. ילד בן 10, 10 רבנים זקנים, הוא היה מלמד אותם. אז הוא אומר, הם היו לומדים לפני הצהריים. מהבוקר עד הצהריים כמה שעות, אני נותן להם שיעור, גומר את השיעור, הם הולכים הביתה, הוא היה נשאר עד חצות הלילה. הוא היה קודם כל מכין ידית שיעור למחר, לא רוצה לחכות, מכין את השיעור למחר, ואחר כך לומד את הלימודים שלו. כעבור כמה ימים, הם הלכו, סיפרו, היו כולם נדעמים שיש להם נגיד שיעור בגיל 10, ילד בגיל 10 מסביר להם גמרא, רש"י, תוספות, מלמד אותם ממש רב. אז הלכו לאב בית הדין של בגדד, רבי סלמן חוגי עבודי, ואמרו לו, תשמע, יש לנו ילד, זה לא אריה עלה מבבל, אריה עלה מירושלים לבבל, ירד מירושלים לבבל, ושמע, שהוא גאון, יודע. טוב, אז הוא קרא לו רבי סלמן חוגי עבודי, ואמר לו, מאיפה אתה? מירושלים, אל הקודש. איפה למדת בו? תורה בני ציון. ומה למדת? פשוט ילד קטן, הוא יודע שהגמרא אומרת שבשלושה דברים תלמיד חכם צריך לשנות. אחד הדברים זה מסכת, אל תגיד, אני למדתי, אני יודע. אז הוא אמר לו, אני למדתי קצת משניות. אמר לו, איזה מסכת? אמר לו, מסכת שבת. ומה עוד למדת? אמרו, גם מסכת ערובים. ומה עוד למדת? אמרו, גם מסכת פסחים.
אז הוא אמר לו, וזהו? אמר לו, למדתי כל סדר מועד. כל סדר מועד, וזהו? אמר לו, גם סדר נשים. ומה עוד? גם סדר נזיקים. אז הוא אמר לו, אתה למדת חצי השס משניות? אמר לו, כן. אמר לו, אתה יודע את זה? אמר לו, מה אתה חושב שאני משחק משחקים? אני אמר לך שלמדתי, למדתי סימן שאני יודע. אמר לו, רגע, רגע, אבל אתה מלמד את הגמרא מתוספות. מה אתה משקר? אתה אמר לי, למדת רק משניות? אתה למדת רק גמרא. אמר לו, לא, גמרא למדתי רק קצת. למדתי ארבעה אבות כצד רגל, המניח, הממצאות, המפקיד, בקיצור. איזה 100-150 דף גמרא. אמר לו, ואתה יודע את זה? אמר לו, בוודאי, למדתי, אני יודע. בוא נבחן אותך. לקח, פתח המפקיד, והתחיל לשאול אותו שאלות בתוספות. הוא סיפר אחר כך, אחרי הרבה שנים שהם ישבו ביחד בבית הדין, הוא אמר לאבא שלי שהוא היה עונה לו מילה במילה את התוספות. יודע, באתי מילה במילה את התוספות. והיה אפילו אפילו. עכשיו, זאת אומרת, הוא היה מתמיד, תדעו לכם. אין. כל מה שיספרו לכם סיפורים על הגדלות שלו בתורה, על הגאונות שלו, על המוח המבריק, זה נכון. הוא היה מוח משהו לא רגיל, מבריק מאוד. אבל הוא עמל קשה. לא יעזור אדם שיש לו מוח, לא יקום בבוקר פתאום תמיד חכם. הוא עבד, היה ילד קטן, הוא אמר לי, מהרגע שהוא גילה את הגמרא בגיל 6, הוא התחיל ללמד, התחיל גמרא, הוא אומר, כל לילה היה הולך לישון ב-12 בלילה. ילד קטן, ילד בן 6, אתם מכירים, יכול להיות דבר כזה, ילד בן 6, 12 בלילה היה הולך לישון.